אני אחמד עיניים, בן 24, גר בנצרת. אח שלי הגדול, עלה את דין, שהתגייס לגצר הבדואי, נהרג בזמן פעולה מבצעית. אחרי כ-4 שנים, אח שלי השני, יוסף, נפצע באירוע של גלעד שליט, והוא נכה צה"ל. אחרי כל הכאב שעבר למשפחה, החלטתי גם אני רוצה לתרום וגם להתגייס. רוואת, גומת אחי? יאללה, יאללה. תרגל. יאללה, יאללה, אדהם. יאללה. יאללה, אין זמן. לא קונת כן בגימל דרומי אבא. עוד 100%. אנחנו נמצאים בגבול עזה מצרים. אתה מזהה את האור האדום? המנתנת שם? שם נחטף גלעד שליט. התגייסתי במרץ 2009 ביחידת הגששים. יצאתי לקורס מ"כים. חזרתי ליחידה. אחרי כחודשיים עברתי לגצר הבדואי, יחידת סיור המדברים. סיימתי את התפקיד שלי אחרי 3 שנים. רצו אותי שאני אמשיך קבע. קיבלתי את ההחלטה הזאת. למרות חג הרמדאן, אנחנו ממשיכים לפעול. לפני כשנה, ברמדאן שעבר, היה לנו אירוע גלגלים מבוגרים שחצה ברדם מגבול מצרים לשטחנו. הגדוד עמד במשימה, שסיכל את האירוע בהצלחה, שלא היה נפגעים ולא היה הרוגים. אני ממשיך לתרום, כי אני חלק מהמדינה. ולמרות חג הרמדאן, הם מכבדים את הדת שלי. בסוף אני רוצה להדגיש ללוחמים שלי שהערך הכי חשוב בעיניי בצה"ל זה כבוד האדם.